חלמתי שאני עומדת בזמנים, שאני ממש, שאני מתקתקת את זה, שאני על זה, שאני מעיפה את זה, שאני מעיפה זמנים, שאני מסיימת משהו ואני אומרת, היינו כאן כמו המגניבים, עם הראש לצד, כמו רשגד, היינו כאן. אין, מעיפה זמנים. מישהו לקח זמן? חבר'ה, קחו לי זמן, אין לי בעיה. יש לי מלא מזה, יש לי זמן שסתם שוכב. זה לא כיף לשכב סתם. כי אז אין מצב לזהות נשמה עתיקה. אם יבוא עוד גבר אחד להסביר לי שאין אלוהים, אני אתחיל לחשוד שאתם סתם מקנים. אבל אתה יודע מה, אתה צודק. זה שבאמת אין הרבה גברים שעוסקים בכישוף, יכול להיות שזה עניין של הסללה. כי באמת, כאילו, ויני וידי ויצ'י, מה זה? זה לא כישוף, זאת כללה. לעומת אברה קדאברה, פאף! היינו כאן? לא, לא. זה רק נראה דומה. אנחנו בכאן הרבה יותר עמוק וגבוה. זאת ספירלה, נשמה, כמה אלפי שנים צריך להסביר לך. מבלבל, אני יודעת. כמו שלי מבלבל עם לוח הכפל וגיאוגרפיה ומלחמה. וואו, איזה מזל שזה היה זיקוקים ולא יריות, אה? כל הערב הזה היה יכול ללכת לכיוון ממש אחר. הכל היה יכול להשתנות בטיל בליסטי, כמו שאומרים. כן, בליסטי היה יכול להיות שם חמוד לנערה שובבה כזאת, לא? או לכלב. מצד שני גם בוגי ונוני וביבי. כאילו ביבי, אם שנייה חושבים מחוץ להקשר, שמדהים לבת. ביבי הקטנה עושה שטויות. קצת כמו בילבי. רק שבילבי באמת באה לתת חופש. אתם יודעים למה היא מרימה את הסוס? כדי שיהיה לה מקום לשתות קפה במרפסת. קייפנית רצח. גם ביבי קייפן רצח. קצת פחות בטעם שלי. הכיף שלו והכיף שלי לא מאוד דומה, וזה קצת מבאס, כי לאחרונה יוצא שהכיף שלו יותר קובע. אבל זה ממש עניין של זמן. אני מרגישה, זה משתנה בתיק, as we speak, כמו שאמרתי לך, אין זמן טוב יותר להיות אישה. אנחנו פונקט על הרצף, בדיוק בנקודה. הפתיחה הכי לטובתנו, כל הקלפים. אנחנו בדיוק ברגע היפה הזה של אחרי ולפני הפריצה. אנחנו סוכריות קופצות של דיכוי לשעבר, מתפוצצות בפה של היקום עם אדל וביונסה וגביונית ועם הציצי בחוץ ובלי הטרדה מינית. הטראומה? לא שמענו על זה, לא מכירות. קופצות וסופרות, אחת, שתיים, שלוש, חמש. כמו שבאמת בא לנו לספור. אחת, שתיים, שלוש, חמש. מפזרות את השיער, ואוספות, ומפזרות, ואוספות, ואז שוב מפזרות, ושוב אוספות. ויפה לך פזור, ויפה לך אסוף, ויפה לך פזור, ויפה לך אסוף. אחת, שתיים, שלוש, חמש, וכל העולם צועק, היי, יפה לכם גם וגם. אם הייתי אישה, אמרת, הייתי לובש מלא שמלות, שרה מלא ומפזרת נשיקות. ותודה שהזכרת לי שזה בול מה שבא לי לעשות. בוא נדלג, אתם יכולים גם להצטרף, אנחנו יודעים שאתם רוצים גם. נשיר ואחר כך נירק ונצעק כוסומומו העולם, כמו שאתם אוהבים. ככה אנחנו נדיבות, כשאנחנו קופצות ושרות, צפון, דרום, מזרח, מערב, צפון, דרום, מזרח, מערב, ובום! איפה שאנחנו נוחתות, זאת התשובה. צפון, דרום, מזרח, פח, אמרתי לך, זה הזמן להיות אישה. רק תזכרי, אמרת, שלא כולם היו דושים. אבל מאמי, אנחנו בכלל לא פה בקטע של נקמה. אין לנו את זה בסיסטם. Sisters, brothers, we come in peace. We come in love. We are on a mission from God, and she is in a very good mood today. ליתר ביטחון, סמן את המשקוף. אבל בגדול, באות בטוב. אחרי 700 שנה, או 7,000, אני לא זוכרת מה הוא הסביר,
כמה זמן העולם קיים? לא, כמה זמן כבר יש זמן? חבר'ה, מישהו לקח זמן? מי לקח זמן? אוקיי, מי לקח את הזמן? טוב, עד שאף אחד לא יודע, לאף אחד אין זמן. סבבה? נשאר כאן בלי זמן. כמו פעם. מזמן. לפני שהיה זמן. שהגבר והאישה היו אלים. וכשהם היו שוכבים, הם היו מזינים את הנוכחות האלוהית שלהם ואת הנצח שמעבר לזמן. קראתי את זה באיזה ספר. נשמע לי יפה. אתה רואה? בכלל עוד לא היינו כאן. זה רק נראה דומה. תודה.